אוף, תגידי, מה נסגר איתו? אחרי דייט כל כך מוצלח שהיה לשנינו אתמול, ושנינו הרגשנו את זה. אני באמת לא מבינה למה הוא לא מתקשר. כלום, שום דבר. עד שסוף סוף אני באמת רוצה מישהו מכל הבחורים המעצבנים האלה שהיו. כאילו די, זה מעצבן כבר, אני עוד רגע בת 30. זה כבר במהלך חצי שנה אני ככה יוצאת, ואחרי 2 דייטים, בום, זה נגמר. מה, באמת חסרים דברים נורמליים בעולם הזה? טוב, די, אין לי כוח, גם את מעצבנת אותי עכשיו. ביי, מעצבנת. נמאס לך לצאת לדייטים כושלים? את מרגישה שאת מבזבזת את הזמן שלך על הגבר הלא נכון? בא לך להיות באמת בזוגיות מאושרת שתגרום לך לפרוח וליהנות מכל רגע? את רוצה להקים משפחה ואת רוצה לעשות את זה באמת מאהבה? אז ממש עכשיו אני מצלמת את סדרת הוידאו החדשה שלי לנשים שתלמד אתכן ליצור את הזוגיות הנכונה לכן. אם אתן רוצות להיות במקום הזה, אתן ממש, אבל ממש לא יכולות לפספס את זה. יירשמו בטופס שנמצא לידי ומיד תעברו לקבוצת הפייסבוק הסגורה לנשים, שם אני מחכה לכן עם משימות וטיפים. ביי. טוב, אז די, אין לי כוח, יאללה, ביי. מה לעשות? התרגשתי מזה שאני מספרת על הקורס. יאללה. אל תזוז. לא. לא נכון שלך. מההתחלה. אתה לא אומר אקשן?